חורף שלי ושל אימא, כתבה ריקה זקן. ברגעים של סערה, אימא ניגשת, שואלת מה קרה? אמרתי ברק, אמרתי ראיתי בשמיים אור חזק, האור נעלם מהר והגשם התעורר. יש סערה אימא, אני אומר, הרעה מחזק, עדיין מעדד. יש חיות של חורף, ואני כעת כמו חתולון, רוצה להתקפל קטן בתוך עצמי ולישון. אמא אומרת שהיא פרפר, ואני צוחק. מה זה שווה להיות חיה קטנה? אני אומר, אם הייתי חיה, הייתי נמר. אני עושה קול מפחיד, ואמא עושה כאילו היא נבעלת, ולרגע שנינו שוכחים מהגשם. אך הרע מחזק עדיין מעדד. ואמא מלטפת את ראשי. אמא קוראת לי ילד אמיץ, והיא אומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תחלת. אמא אומרת, זה נכון, יש גשם וקר, אך בסוף הגשם נגמר, והשמש יוצאת לומר, בקרוב ועוד מעט יהיה אפשר שוב ללבוש קצר. והשמש באה והולכת ולא מחליטה, וענן עובר מסתיר אותה, ואחר כך היא שוב יוצאת, קורצת ואומרת, בסוף השערה נגמרת, העננים מתפזרים, והשמיים שוב תחלת. זה גם מה שאימא אומרת. ואני אומר, הרע מחזק עדיין מהדהד. אימא אומרת שגשם ושמש הם ערבוב מצוין, ואימא מגלה לי שרק ככה מגיעה קשת בענן, וקרני שמש באות לגלוש מעליה. אימא שלי מצחיקה, היא רוצה גם יחד עם קרני השמש לגלוש על הקשת. אימא אומרת, טיפות הגשם וקרני השמש אינן רבות, הן חברות, הן אוהבות. אני ואימא מציירים את הקשת בענן, ואני מצייר שם אותי ואת אימא בקטן, עץ שביל ושושן. ומדמיין אותי ואת אימא צועדים שם, ושוכח מהרעם. ילד עם בלון, כתבה ריקי זקן. יום טוב וחמים, אני ואימא בגינה מטיילים. הנה אישה עם עגלה, ובעגלה תינוק קטן, מתוקי וחייכן. גם אני רוצה להיות תינוק חמוד כל הזמן,
אמרתי לאימא, כאשר עברנו ליד עץ שתקן. בעצם אני רוצה להיות עץ שקט ולא מתרוצץ. סביב העץ הפרחים מכוחם לכל עבר שולחים. לא הצלחתי להחליט מה כדאי לי יותר, להיות פרח בעל ריח או עץ לא מתרוצץ. ובאו הפרפרים לעוף בין הפרחים, ורציתי להיות פרפר, אז אמא אמרה, לעוף אי אפשר. ישבנו על ספסל בין גברת לאדון, אני ילד עם בלון ואימא שדואגת לי המון. שיר לאימא, כתבה ריקי זקן. אם ניסים בעולם יש אימי היקרה, מעטים את הרבים מנצחים בגבורה. כוכבים כך יודעים מן הסתם שזהו לילה, והשמש בבוקר עולה לה. עם אותות יש ומופתים אימי היקרה, וניסים כאן קוראים יום יום בלי מילים. ניסים מתרחשים, אור עולה ממרחקים, את החושך שוכחים. ואיך את החושך מגרשים? יש ניסים בעולם, אומרת אימי. אם ניסים בעולם יש אימי היקרה, אז יצרינה את הזמן שלא יחלוף במהרה. עוד סיפור, אמא, כתבה ריקי זקן. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם. חבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי, ספרי. עוד סיפור אחד, אמא, לפני שהרדם. את הסיפור על התינוקי אני הכי אוהב. ספרי לי, אמא, על התינוקי שהייתי, על צעדיי הראשונים. איך נפלתי, איך קמתי, איך למדתי לשיר. ושירי לי, אמא, הלילה כבר כאן. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני השינה. רק עוד סיפור אחד, ספרי לי, רק עוד סיפור אחד. ספרי לי איך נופל כוכב ואיך מסתדרים בלעדיו. מחבקי אותי, אמא, לטפי את ראשי. אמא, אל תלכי וספרי. רק עוד סיפור אחד, אמא, לפני שארדם.